אל תיגע בלבנדר שלי. הספר נמצא בסעמידה, למי נשבע. אנחנו מפליגים. אני מודיע למלאכים, אדוני. אנחנו מפליגים לסנידייל, ואת מפליגה ביחד איתנו. מפליגים! שלום אדוארד. שלום. אני חייבת לומר הכי חסר. אני יכול להסביר לך? מחר בבוקר הוא יגיע. תודה רבה להתראות. אוי. סליחה. לא לך שיר חדש יש. הנה הספר היקר שלך. יש כאן יותר מדי אנשים בשביל לקחת אותו. אז מה נעשה? יש לי רעיון. יש לי את הסרטים. מתוק שלי, מה אתה עושה כאן? אני צריך את החדר, ואני צריך שקט כדי לכתוב מאמר חדש. למה שלא תכתוב עליי? כל ההוראות המשימתכם כתובות ביומן שלי. הוא מוצר יקר ביותר. אז ארתי יש שם החיבה של ארתור ג'רום כשהיה צעיר. הוא מעולם לא הזכיר זאת. אם גם לכם יש שם חיבה, כדאי שידע עליו. אני רק. אבל רובי יכול להיות קיצור של רובין, או רובר, או רוברטה. לא קוראים לי רוברטה. שנתחיל לקרוא? בהחלט. כל מה שכתוב ביומן הזה סודי בהחלט. אל תסמוך על איש. עליך לשתף את הכתוב עם אלו החוקים איתך קשר דם. סכנה גדולה מתקרבת. אני הולך. לאן? ארתור ג'רום כתב שעליך לשתף אותו רק עם מי שיכול להגיד קשר דם. וזה לא אני. אני הולך לעקוב אחרי אמיליה. ויש, אתה לא חושב שאמיליה... כולם חשודים. אתה יכול... ארתור ג'רום, תסמוך על איש. ואתה חתול. מה שנכון נכון. ממשיכים? רגע אחד. ארתור ג'רום באמת כתב שעליך לשתף את היומן עם מי שחולק איתך קשר דם. ואתה... אל תגיד לי שאני צריך לשתף בזה את הלל וגול. זה מה שארתור ג'רום ביקש. אבל הם כבר... אז נצטרך להתאפק. עד מחר. עד מחר? חכו לפרק 2 עוד רגע. 10, 9. אסור לספר על זה לאף אחד אחר. אני יודע. אחת לעשות הבהלת אותי. סליחה, רק חשבתי שאולי אחרי שתסיים לאכול נוכל לבלות ביחד. וכשאני אומר לבלות, אני מתכוון פנטסטי. חכו לפרק 2.